אמרו לי בוואטסאפ שלוש לבובו אחד ושלוש צבים. אין מצב בעולם שיש לה לבובו אחד 3 צבים. אין מושג מה היא מצליחה, אבל רגע, נו מה, עכשיו היא רשמה להיות לבובו אחד. טוב, בואו נתחיל עם הלבובים. זה אחד. נשתמש בו בשביל 2. עכשיו צבים. בואו ניקח צו ראשון. צו שני. נויה, כמה נעליים פה? רגע. צו שלישי. ותוציא את הנעליים שלכם לארון, בסדר? בסדר. מהר. צו שלישי. נויה. מה? עכשיו. סטיץ' אחד. טוב. יש לי 4, בוא נבחר אחד. אותו בחרתי, כי הוא נעים. אם אתם רוצים להזמין, יש אתר, אני אשלח לכם קישור. בשעות היום אני לא זמינה. אני זמינה בחנות, אבל לא בוואטסאפ. מי שרוצה אני גם פתיחו 4. אתם יכולים לבוא. בוא נחזיר הכל. עדיף שהלבובים יהיו באותו המקום. לא שמה את זה במקום.